אני בסטיק הפרמות עכשיו, פירקו לי כאן מלא לוס קומבינציונסים, ואנחנו מהוטספוטים, ובאני דברים של איזה 20-30 מיליון, אפילו דווקא לי סכמה על שתי לוסות זה, יואו, כמה זה מביא? ספגטו של 480 מיליון, בוא נקרא אותו במכונה, מקווה שהוא ירצה לשים משהו במכונה. אוקיי, נחכה שהוא יתקרב למכונה, בוא נחכה. עכשיו בוא ניכנס. נגלור את הספגטי. ספגטי טואלטי. יואו חבר'ה, יואו. טוב באג, איזה באגים טובים. יש! יואו, נראו לי בבייס. hot spot. יואו, בוא נראו לי בבייס, בוא נראו לי את הדברים. הייתי שליח, אז גם יצקה. טוב, ביי.